ברוכים הבאים לאתר טופ קנבס, אתר המתמחה בהדפסות מקצועיות על קנבס. זהו הדף הראשי. ניתן לקבל הצעת מחיר מדויקת בלשונית מחירון. ישנה אפשרות נוספת להזמנת קנבס בלשונית הזמנת קנבס, או בלחיצה על כפתור להזמנת קנבס מותאם אישית. תהליך ביצוע הזמנה הוא פשוט וידידותי. נכנסים בלשונית מחירון, מזינים מידות לגודל הקנבס, והמחיר יופיע מיד. ממלאים את הטופס בפרטי המזמין, בוחרים תמונה מהמחשב, מזינים אורך או רוחב, ניתן להוסיף משלוח מהיר לכל הארץ. לוחצים על כפתור שלח כדי לסיים את ההזמנה. המחירים כוללים מע"מ, מתיחה על מסגרת מעץ ומתלה. נשמח לעמוד לשירותכם לכל שאלה.